אנחנו נמצאים כאן סמוך לקרן הדרומית מערבית של הר הבית. אנחנו רואים כאן את תחילת הכותל המערבי מכאן והלאה, כאשר למטה יותר היו חנויות באותה תקופה של בית שני, חנויות ששימשו את העולים לרגל, וניתן לראות את הפיח שעדיין מכסה את האבנים כתוצאה מהשריפה של חורבן בית שני על ידי הרומאים. בהמשך ניתן לראות כאן את הרצפה המקורית שעליה דרכו העולים לרגל בירושלים, כאשר בהמשך יש מפולת של אבנים, מפולת ענקית. יוסף בן מתתיהו מספר שהכותל המערבי היה עם 48 נדבכים. בזמננו האבנים הקטנות שנמצאות שם למעלה הן בנייה הרבה יותר מאוחרת מתקופת מונטיפיורי לפני כ-100 שנה, אבל המפולת הגדולה של האבנים האלה עדות לחורבן בית המקדש השני, כאשר הרומאים כבשו ושברו והרסו והפילו. החידוש הגדול הוא, והפלא הגדול, דבר שירשים מאוד את החוקרים והחופרים, כאשר מצאו על אחד האבנים כתובת שהכריזה שכאן היה עומד הכהן ותוקע. במשנה כתוב שהיו תוקעים בבית המקדש, ביום שישי היו תוקעים 6 תקיעות, אבל היו עוד תקיעות לפני הקרבת תמיד של שחר, תמיד של בין הארבעים, ומתברר שהמקום שבו היה עומד הכהן ותוקע, התגלה, ניתן לראותו לנגד עינינו, ניגש לשם. עדות כואבת לפאר שהיה בבית המקדש אל מול החורבן, נמצאת כאן לפנינו בדמות האבן הזו, שכפי שניתן לראות היא הייתה אבן פינתית, נמצאה כאן במקום הזה לאחר שנפלה בזמן החורבן מהקרן הדרומית מערבית של הר הבית. כאן מתחיל הכותל המערבי, שם הקרן הדרומית. האבן הזו ניצבה שם למעלה. כאן ניתן לראות את קצה המדף שנהרס על ידי הרומאים, נוטץ על ידי הרומאים. כאן היה עומד הכהן והיה תוקע בשופר, כשהעדות לכך נמצאת בכיתוב שנמצא כאן, דבר שירשים מאוד את החוקרים, באותיות עבריות שכל ילד היום בבית ספר יכול לקרוא, לבית התקיעה. כאן יש תחילת מילה להכריז, כלומר שהמקום הזה, הפינה הזו, נועדה לשמש כבית התקיעה. זה הפירוש לבית התקיעה, כלומר המקום הזה נועד לבית התקיעה, להכריז כדי שכולם ידעו על כניסת השבת, להכין את עצמם. 6 תקיעות היו תוקעים בשלבים שונים. ירושלים הייתה שומעת את התקיעה הזו למרחקים מראש הר הבית, והנה עדות לחורבן, כשאבן מפוארת כזו נמצאת, במקום להיות שם למעלה, נמצאת בתחתית על הרצפה של הרחוב שהיה כאן סמוך להר הבית בתקופת בית שני, כאשר יהודים שעלו לרגל דרכו בדיוק על האבנים האלה שאנחנו דורכים עליהם. וכאן אנחנו נמצאים במרכז דוידסון על שם התורם שתרם את כל העשייה הגדולה שיש כאן. באמת כמה חשוב לכל אחד מאיתנו לדאוג שבני משפחתו, ילדיו, בתי ספר, יבואו ויראו מקרוב, ללמד את הדור הבא ולקשר אותם למודעות של ירושלים, בית המקדש, המחויבות שלנו לדור הבא להביא אותם, ללמד אותם ולהראות להם.